כדי שתבינו שפה מדובר באחד האומנים, לא אומן שבאמת מתקן כיורים, זה לא אומן שמביא כיור שבור עם חורים וחלודה וכיור ש... שימו לב, זז מהמקום, יוצא, בלגן, שימו לב איך הכיור זז. פה מדובר על אומנות חסת תקדים בתולדות העולם והציביליזציה האנושית, שהכיור הזה השבור עם החורים פה ושם וכאן וזז ממקומו כמו קוסם, יהפך להיות אחד הכיורים הטובים והיפים ביותר בציביליזציה האנושית הפרוטסטנטית. זה לפני וזה אחרי, ופה מדובר על נס, נס עולמי, לא נס קפה, נס עולמי, שהיקום והציביליזציה האנושית הפרוטסטנטית לא ידע מעודה 1,000 שנים. שימו לב לפני, שימו לב אחרי. תודה.